עוד נדע ימים טובים מאלה, עוד נדע ימים טובים פי אלף, שורשינו יעמיקו סלע כמו ארצים בעולם. רק אם נחמיק ודאי נצליח, רק אם נחמיק ולא ננוח, מן המיצרים אל ים פתוח, כמים רבים נסעה. יחד כל הדרך יחד, אנחנו בבית בכפר, רשת דיור מוגן מובילה בישראל, מבינים מאז ומתמיד את הכוח של הביחד. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לקהילה שלנו במסלול הליסינג. תשלום חודשי בלי פיקדון. יחד בית בכפר.